כך שלא תרצה להיות קיים. אתה לא רוצה להיות קיים, אז מה הבעיה? אז יהיה לך רע באינסופי, זה נראה אינסופי, אז אני אעלם. אתה לא מפחד, כאילו, כי אתה יודע מה יש בקצה של הרע. אתה יודע שאם אני אגיע לקצה של הרע, אני נעלם. כי כבר נעלמת. אבל עד שלא נעלם. כן, אבל מה יקרה לי, מה יקרה לי, מה יקרה לך, מה יקרה לך? מה יקרה שלא קרה? עד שלא נעלם, אתה לא יכול... לא, אתה פשוט נעמד בסוף הדרך. אתה אומר, הנה, בתחנה האחרונה, שם. וכמו נגיד שאתה נוסע, מישהו עוקף אותך וזה וזה, אם אתה יודע שלא משנה מה יקרה, בשעה 7 אתה שם. סבלת לחוץ. ובשעה 7 אתה שם סגור. אם אתה יודע מה יש בסוף, אז מה אתה, מה מלחיץ אותך? אתה לא משנה מה יהיה, אני יודע בסוף אני שם. עד כדי כך שלפעמים, כשרע לך, אתה מצד אחד אומר, הלוואי שיהיה יותר רע כדי שאני כבר יעוף החוצה, ומצד שני אתה אומר, אני לא רוצה שיהיה יותר רע, כי אם יהיה יותר רע אני יעוף החוצה. ובגלל שאני רוצה שיהיה רע, אז אני מעדיף שלא יהיה הרבה רע. כי אם יהיה הרבה רע אני יעוף החוצה. אם אני יעוף החוצה אז לא יהיה רע בכלל, ואני רוצה שיהיה רע. לכן אני לא רוצה שיהיה רע גדול מדי, כי אם יהיה רע גדול מדי אני לא ארצה אותו, אז לא יהיה לי רע. בגלל שאני רוצה שיהיה לי רע, לכן אני רוצה שהרע לא יהיה גדול מדי. כי אם הוא יהיה גדול מדי, אני לא ארצה אותו, אז לא יהיה רע בכלל. אבל זה רק אם אתה הצלחת להתהפך לגמרי. זה סיפור. רק לגבי החרדות, אה? כן. רק לגבי החרדות, עכשיו, בדרך אתה כאילו מפחד, עכשיו. עכשיו, פה גורמים לכך שאתה בדרך תפחד פחות. למה? כי קודם כל... כן, למה אתה מפחד פחות? למה כשאתה פה אתה מפחד פחות? כי פה אתה פחות... יש לך תאום ציפיות, אתה פחות יודע מה יקרה, מה... כי נותנים לך את הפרספקטיבה של הבחוץ. אם אין לך מושג מה יקרה, אתה רועד. אין לך מושג מה יקרה, אתה... אין לך מושג מה יקרה, אתה לא יודע מה יקרה. גם פה אין לך מושג, כן, אבל יש... יש, תקשיב, דוגמה, נגיד שאתה יוצא לקרב, אין לך מושג מה יהיה. אבל, וזה אף פעם לא כמו התרגולת. אבל אם עשית מספיק תרגולות, בקרב אתה פחות מפחד. אתה עשית תרגולות. נגיד לדוגמה שקופץ עליך אריה, אז אתה מפחד. אבל אם עשית לפני כן 100,000 פעם תרגולות בפה, בזה, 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 שהוא קופץ, אתה מפחד, אבל אתה לא מפחד כמו אם לא היית יודע, אז יש לך כאילו איזה... אתה פועל במקום יותר רגוע. וכמו שהיה לי חפמת תקרית, שאומנם היה לי שם בונה משהו מאוד עוצמתי איתה, אבל מצד שני הייתה לי נקודה מאוד גבוהה שם שאני לא יודע להסביר אותה. לא יודע להסביר אותה. אולם אחד ידע להסביר אותה. אולי. בוא נסביר עוד פעם. תראו, בסופו של דבר אתה עומד מול עצמך. וכשאתה עומד מול עצמך זה לא משנה מה אמרו לך קודם. ולכן אתה בכל מקרה מפחד. זאת אומרת, מה אמרתי לפני שנייה? אמרתי, בעיקר שאני מסביר לך, אתה מפחד פחות. אבל למה זה לא נכון? כי בסוף כשאתה עומד מול עצמך, זה בכלל לא משנה מה אמרו לך קודם. בכלל לא משנה מה אמרו לך קודם. אתה עומד מול עצמך, מה אני חושב? מה אמרו לי קודם? אין לזה שום משמעות. ולכן לא משנה מה אני מסביר קודם, אתה בסופו של דבר, זה כאילו לא הסבירו לך שום דבר. אבל אף על פי כן, מצד שני, כשמסבירים לך קודם, אז יותר קל לך אחר כך. זה מקצר את הזמן. כי במקום שאתה תהיה בלא יודע כלום, במקום שאתה תהיה בספק רציני המון זמן, אתה בספק רציני דוגמה פחות זמן. דוגמה, אני אתן דוגמה, אני רוצה את הדוגמה. אני אסביר את זה, אני אסביר את זה עוד פעם, אני אסביר את זה עוד פעם ועוד פעם. אתה לא פחות להתקדם. אני אסביר את זה עוד פעם, עוד פעם, אסביר עוד פעם. מה אמרתי? אמרתי ככה. בגלל שאני מסביר לך מה יקרה לך עד הסוף, אתה פחות מפחד, ואתה תעבור את זה בקלות. ולמה זה לא נכון מהיבט מסוים? כי בסוף התהליך אתה עומד מול עצמך. זה לא מעניין אותך מה אלי אדמה, וזה לא מעניין אותך שום דבר. מה אני, כאילו זה נקודת אמת, שאין שום משמעות למה שלמדת קודם. שום משמעות, למדתי, שמעתי, ראיתי, חשבתי, סיפור לי. אני כאילו אתה משוחרר לגמרי מזה. זה מול עצמך פנימי, מה אני חושב? כאילו, מה האמת שלי? מה אני חש? נכון? חש אמרנו תחושות? מה אני חש? עכשיו, כשאתה במצב הזה, כשאתה מנוטרל לגמרי מהמחשבה של מה זה אמר, מה זה אמר, מה זה אמר, אז מה זה משנה מה אמרו לי קודם? אני בכל מקרה צריך לעבור שם לבד בסוף. בסוף אתה צריך לעבור בגשר לבד. עכשיו, אבל הלבד, זאת אומרת, שאין שום משמעות למה שאמרו לך קודם.
אומרת, לא משנה מה יסבירו לך, בסוף אתה צריך להשתחרר ממה שהסבירו לך. זה לא כן, אבל תרגלו אותי בלהתאמן. לא תרגלו אותי בלהתאמן, כי כשאתה שם, זה המקום שאתה גם משתחרר ממה שתרגלו אותי. כאילו, אני חייב להיות אותנטי לגמרי, לא משנה מה תרגלו אותי, לא מנתי שום דבר. זאת אומרת שמהצד הזה, זה לא משנה מה אנחנו מסבירים פה, בכל מקרה לך רע באותו מידה. כי בסוף אתה חייב לעבור את ה... להיות אמיתי עם עצמך, לחוות את הפחד, ומה שיהיה איתך יהיה. לאף על פי כן יש יתרון למה שקורה פה. מה היתרון? אחד מהיתרונות, שמקצרים לך את הזמן שאתה באי-ודאות. למה? כי מה שאתה יודע פה, כדי לדעת את זה, אתה צריך להיות בה. כאילו, דוגמה, נגיד שאתה נמצא פה, נגיד שבנה נמצא פה, והוא צריך להגיע לכאן. אוקיי? עכשיו, כדי להגיע לכאן, עכשיו, אם נגיד לא היית, אם נגיד לא היה את מה שאני מסביר פה, דוגמה, אז כדי להגיע מכאן לכאן, אתה עושה קילומטר שלם באי-ודאות. בפחדים, עוד פחד, עוד פחד, הפחד גדל, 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 עד שאתה עובר, עד הקצה, עד שעברת את הפחד. הכי גדול שלך, הפחד הכי גדול שלך, השתחררת ממנו. עכשיו, אבל אם אתה פה, אז מה שקורה זה מצליחים לקדם אותך לאמצע הדרך ביותר קלות. כאילו, אם תקחי את כל מה שאת מבינה עד היום, בלי להיות פה, היית צריכה לסבול הרבה יותר כדי להבין את זה. זאת אומרת, מאיפה שאת היום, זה הרבה יותר קצר לדילוג החוצה. אוקיי? ואת הדילוג את עושה לבד. 100% לבד. לבד, דילגתי החוצה. אבל כדי להגיע לנקודה שממנה מדלגים, יש אחד שמגיע לשם על ידי שהוא צריך לעבור את כל המסלול, ויש אחד שהביאו אותו עד לדלת, אמרו לו עכשיו תיכנס. אז זה הרבה פחות חוסך כאב ראש. כאילו, כי כבר עזרו לך לפזר, עכשיו אתה צריך... זה היתרון. כאילו, כמו שאמרת, התאמנת, בסוף אתה עושה את זה לבד, מה שלא יהיה. קידמו אותך לנקודה... קידמו אותך לפחות, אני אומר פרקטית, את מה שאתה מבין היום, אם היינו מחכים שתבין את זה לבד, היית צריך לסבול הרבה מאוד זמן עד שאתה מבין למה שאתה מבין היום. אז קיצרו לך שאתה מבין, אבל עדיין בסוף, את האימות, את הוולידציה האחרונה, אתה צריך לעשות מול עצמך. זה ההבדל של אלה שאומרים, כן, הבנתי שאין שאלה. הבנתי שאין שאלה, זה הכל אמונה. עוד פעם, עדיף, רבי נחמן אמר את זה, גם אני אומר את זה, עדיף שיאמין לי מאשר שיאמין לעצמו. זאת אומרת, אם הוא כבר מאמין למישהו, זה כמו שיאמין לעצמו שיש שאלה, שיאמין לי שאין שאלה. אבל אף על פי כן זה אמונה. זה לא הבנתי, באמת הבנת? באמת הבנת? כן, הבנתי, הבנתי. אם הבנת, אז לא הבנת. כן, אני הבנתי, אני יכול להסביר לך. זה לא הבנת. אני אומר, זה מלא אנשים. הבנתי, כן, הבנתי, הבנתי, הבנתי. אבל כשהוא אומר הבנתי, הכוונה אומר, הצלחתי להאחז בזה. הצלחתי להאמין שזה אחד. זה לא שלך, אתה מאמין שזה אחד. מחר יבוא זאב, כל מה שאתה מאמין שלך. כמו הייתה אחת, ש... כן, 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 הייתה אחת, שאמרה, תראה, אני מבינה הרבה דברים, אבל אם אני מסתובבת עם אנשים, אנשים חשודים, אני פתאום כל מה שאני מבינה שכחתי. כי זה לא מנובע מתוכך. כי אם זה שלך, אז זה שלך. אם זה לא שלך, אז לקחו לך, כאילו רק גבירו טיפת האש, ושאר אתה צועק. מה אתה לא רכשת את זה. זה לא שלך, זה כאילו שלך. עכשיו, אבל מה היתרון בזה שאנשים מאמינים, אמונה? מה היתרון בזה שאנשים מאמינים במה שאני מסביר פה? שהאמונה מאפשרת לשכל שלהם לקבל כלגיטימי את האופציה של האחדות. זאת אומרת, כי אם לא היינו מדברים את מה שמדברים פה, אז השכל לא היה יכול בכלל לדמיין אפילו שיש את האופציה הזאת. עכשיו הם מאמינים שיש את האופציה הזאת, שזה אומר שהשכל שלהם פחות נאחז בהגדרות שלו. ואז השכל יכול להתבונן יותר טוב. כאילו בזכות זה שהם מאמינים שיש אופציה שזה אחד, בזכות זה השכל יכול להתבונן יותר טוב על האופציה שזה אחד. ואז כשהשכל מתבונן לאופציה שזה אחד, אז הוא נעלם. שאלות לגבי עניין החרדות. עכשיו בוא נוסיף עוד משהו לגבי חרדות. בסופו של דבר, כל מה שהבן אדם עושה זה בגלל פחד. לא משנה מה אתה עושה, אתה מפחד. אם לא היית עושה, אם אתה לא מפחד, למה אתה עושה?
לא, אני לא רוצה שיקרה, אני מקרה זמן, אני לא רוצה, אז אתה מפחד, אבל זה אתה עושה. זאת אומרת שאם אתה רוצה שיהיה לך טוב, אתה צריך למצוא את הפחד הכי גדול שלך ולהיפטר ממנו. מה הפחד הכי גדול שלך? קיום. לא, חפש את הפחד הכי גדול ותיפטר ממנו. אם תיפטר ממנו, אז הסתדרת. ותמיד זה מגיע לקיום. כן, עכשיו עוד דבר. כי האחיזה הכי חזקה זה הקיום. עכשיו עוד דבר. אפשר להגיד, אני רוצה משמע אני קיים. מה זאת אומרת, אני רוצה משמע אני קיים? אני קיים בגלל שאני רוצה. אם לא הייתי רוצה, לא הייתי קיים. רוצה, פירושו חובר חיסרון. אם לא הייתי רוצה, אם לא הייתי חובר שמשהו חסר לי, לא הייתי קיים כנפרד. אני קיים בגלל שיש לי רצון. הרצון הוא האני. אפשר להגיד שהאני, מי אתה? אתה זה הרצון שלך. הרצון, הדבר שאומר חסר, הוא הדבר שקיים. אוקיי? עכשיו, עוד דבר לגבי הפחד, עוד דבר, לגבי הפחדים עוד דבר. בסופו של תהליך, כשאתה בשלמות במרכאות, אתה צריך להגיע למצב שאתה יכול להכיל את הכל. להכיל את הכל, פירושו שאתה מסוגל גם לחוות את החרדה הכי גדולה בעולם פחות אחד. כי אם היא אינסופית, אז אתה כבר לא מרגיש אותה, אין לך את ההיפוך. אבל בן אדם צריך להגיע למצב שהוא מסוגל לחוות חרדה אינסופית. ולא לרצות לשנות את זה. לדוגמה. כי אם אתה רוצה לשנות, זה אומר שאתה לא מסוגל לחוות. כשאתה נמצא בחרדה אינסופית, ואתה מצליח להסתכל על זה מבחוץ. זאת אומרת, מחויב המציאות שמתישהו תחווי את זה. את תפסיקי לפחד ביום שתרגישי הכי רע בעולם ולא תסבלי מזה. את תפסיקי לפחד ביום שתחווי את הפחד הכי גדול ותחילי אותו. רק אז תפסיקי לפחד. כל זמן שאתה בורח מהפחד, אתה תמיד לפחד, ואולי אני אפחד, אולי אני אפחד, ואולי יקרה לי משהו מפחיד. אם אתה מצליח לפחד כל כולך ולהכיל את זה, אז אתה לא מפחד יותר מהפחד. אז נגמר, אי אפשר להפחיד אותך יותר, כי אומרים, אני אפחיד אותך, אבל הזמן, לא פחד. תפחיד אותי כמה שאתה רוצה, אני מכיל את זה. זאת אומרת, לכן מחויב המציאות שבשלב כל שהוא אתה תכיל את הפחד הכי גדול, כי אם לא, אתה תמיד תפחד ממנו. לכן, כל השיטות שאומרות, תברח לשם. אתה לא רוצה להרגיש את זה, תברח את התחושה עם מה הם עושות, יוצרות אצלך פחד. תלות, רע לך, תברח לשם. מה זה בעצם אומר? אסור לך להרגיש את זה, אתה חייב להיות שם. אבל... כמו כל התירוצים. כמו כל המדיטציות, תעשה מדיטציה. תברח. אבל אני אומר שאם אתה בורח, אז זה היה לך שם כל כך טוב, שזה גורם לך להרגיש פה עוד יותר רע. זה כמו נגיד, אומרים לך, כל כך רע לך בעבודה, צא לחופש. אז מה קורה, אתה חוזר, עוד יותר רע לך. פעם זאת אומרת, החופש גרם לכך, אתה אומר, אוי, כמה רע לי. אם לא היית בחופש, לא היית יודע. אתה רוצה, רע לך בעבודה,